הערב בחוצפה. זו לא סתם עוד טעות אנוש שקורית לעתים רחוקות כתוצאה מחוסר תשומת לב. זו שיטה שמאחוריה עומדת מערכת בירוקרטית מנוונת של פקידות שפוגעת בזכויותיהם של מורים ומורות רבים במערכת החינוך בישראל. את הפיצויים על אותן טעויות יקבלו המורים רטרואקטיבית, אם בכלל, אחרי לא פחות ממסכת טרטורים, שעלולה להימשך חודשים ולעיתים גם שנים. והאירוניה הגדולה היא שכשצריך לקחת כסף, משרד החינוך דקה לא מחכה. כתבתה של אופרי ארנאים שלנו, הנה הדברים. האם ראית את הסעיף ההוא שמופיע בחוזר? כתוב מהר אל המשרד כי מגיע לך החזר על 6 שנים של ותק אשר עוד לא הוכר, ושיתנו תוספת ניכרת לשכר. כך אמרה הגזברית ליוסקה המורה, נתנה לו מייל וגם קצת קלונקס, מתישהו תצטרך. יושב לו יוסקה המורה, קורא חוזר מנכ״ל, מוצא סוף סוף את הסעיף ההוא המיוחל, על 6 שנים של ותק אשר עוד לא הוכר, ושיתנו תוספת ניכרת לשכר. שולח מיילים מסמכים על פי התקנון, שמח וטוב לב ומזמזם את הפזמון. איי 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 איי. חלפו שבועיים ויוסף ממתין עוד לתשובה, בודק ומרפרש אבל ריקה היא התיבה. ימים הוא מהסס ולבסוף הוא שוב פונה, אני לא רוצה לנג'ס אבל ממתין למענה. וכעבור שבוע גלים נשמע הצליל מוכר, הגיעה הודעה ניסוזי ממדור שכר. פותח יוסקה את המייל בחילו ורעדה, ומול עיניו יש רק שורה מיותמת בודדה. קיבלנו מכתבך ואת בקשתך הנ"ל, פניות אנחנו מקבלים רק דרך הפורטל. יושב לו יוסקה המורה, נכנס אל האתר, מגיש פנייה רשמית על בדיוק אותו דבר. חולפים להם חודשיים, הודעה פתאום שולחים, קראנו מכתבך אך חסרים בו מסמכים, עליך להוסיף חותמת של רואה חשבון, וגם תצהיר רשמי מעורך דין / נוטריון. משיג יוסף את המבוקש, גם כסף משלם, ומשכנע את עצמו, בסוף זה ישתלם. אבל מהמשרד עדיין אין עוד וסימן, ויוסקה כבר מרגיש שזה הגיע לו עד כאן. שעות הוא מתקשר ואת הקולי לא שוב עונה, מהשלוחה המבוקשת אין כאן מענה. פותח ווייז ומבדש עוד קבלת קהל, פנים אל מול פנים תמיד יותר פשוט וקל. הקשיבה הפקידה אבל מיד אותו קטעה, בזה סוזי מטפלת אך היא בדיוק יצאה. אין שום בעיה עד שתחזור, המתין לה כאן. יצאה לפנסיה התכוונתי, היא בקרוז בקזחסטן. תבוא בעוד שבועיים כבר תהיה לה מחליפה, היא בדיוק עוברת השתלמות וחפיפה. איי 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 איי. אך יוסקה כבר למוד קרבות והוא לא מתבלבל, אני מפה לא מתפנה, תביאו את המנהל. מקץ שעה הגיעה אחראית כוח אדם, עברה על כל סעיף, קראה בכל צלול ורם. תקרא סעיף 5, עמוד 30 שבחוזר, ממה שכאן כתוב, אינך זכאי לשום מחזר. לא, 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 אמר לה המורה, ובקולו הרעים, האומנם עיוורים אתם? האם אינכם רואים? סעיף 5 לא חל עליי, הרי יש פה סייגים, בסוף יש כוכבית עם התייחסות לחריגים. ויוסקה אז מראה לה שם, הקשיבו ושימעו, תת סעיף שהוא המשך של הסעיף ההוא. אמרה האחראית, על זה אני לא אחראית, אך בשבילך אבדוק את זה בתור טובה אישית, אך זה ייקח קצת זמן, מחר יוצאים שוב לפגרה, דבר איתי עוד חודש שנחזור שוב לשגרה. ויוסי לא נואש, ולו בשם העיקרון, אתם עוד תשלמו לי עד הגרוש האחרון. איי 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 איי
חולפות להן לאט 4-5 שנים, מתוך 200 מיילים רק על שניים הם עונים. ויוסקה, איי איי איי, משתגע מתסכול, והם בשלהם, זה עדיין בטיפול. ושוב נדד מסניף אל סניף, מפקידה לעוד פקיד, ושוב זאת שמטפלת במקרה עברה תפקיד. ויוסי מתרתח, די עם כל המשחקים, הן כשצריך לקחת כסף, אתם דקה לא מחכים. חולה ומיואש הוא אז נוסע אל ביתו, מחליט לפרוש מהוראה לשמור על שפיותו. וכעבור 20 שנה, או איזו הפתעה, בדקנו את בקשתך, צדקת בתביעה. על 6 שנים של ותק אשר עוד לא הוכר, ושיתנו תוספת ניכרת לשכר. אך מה חבל אותו סעיף, כבר פג תוקפו מזמן. בפעם הבאה תקפיד לכתוב לנו בזמן. אוי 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 אוי.